שנים רבות, בממלכה רחוקה ויפה, נולדה נסיכה חמודה וזעופה. כששמעו הוריה שבלי בריתה לא יבוא חתן, ארגנו מיד אירוע צנוע וקטן. אני מתכבד להזמין את שלושת הפולניות הטובות, המכובדות והקצת חונקות, סבתא פייגלה, אמא זהבה ודודה ישראלה. כל פולניה תעניק לנסיכה מתנה אחת בלבד, לא יותר. נסיכתי נכדתי היקרה, אני מעניקה לך את כישרון השירה שלי. חשבו יהיה שם נחס. ביתי האהובה, אני מעניקה לך את כישרון הנגינה שלי. אני אתן לך את הרוגע והשלווה שלי. הדודה לא הספיקה לתת את מתנתה היפה, כי בדיוק באותו רגע דריי וייבלך, ויצנופנשטיין, הופיעה המכשפה. משם, אפילו באותה העיר, גדל בינתיים הנסיך הצעיר. נצר לשושלת מכובדת של יצרנית טקסטיל, אבל הוא רק חלם את הנסיכה מהכללה להציל. מגיל קטן את שמיעתו המוזיקלית אימן, ולגידול משפחה מקטנות התכונן. על שלל אחייניו הוא עשה את הסטאז' בצבא הממלכה כג'ובניק, צבר קילומטראז'. הוא חיפש אחריה בהרים ובים, וכבר החל לחשוב שאולי פספס אותה היא שם. נטייתו של הנסיך לרחף הרי מוכרת לכולם. ואז יום אחד וסוף סוף קרה, הוא מצא אותה בקרב משפחה קצת מוזרה. וכשלבסוף נפגשו, ואותו שאלה, לא מפריע לך הצמחונות שכולם מכנים כללה? הוא ענה, נראה לך בקטנה, אני אחי באר, על אף שבסתר ליבו לפאסט פוד סגד. ולמרות שלא הצליח לשחררה מהכללה, לפחות הם מצאו אהבה מאוד גדולה.